השבוע פרסמתי בקבוצה מקומית את התמונה הזאת. מפרץ התחנה ברחוב הרצל ברמת גן משמש כחנייה, בייחוד בימי שישי. קשישים ונכים צריכים לרדת מהאוטובוס אל הכביש. הצעתי לבטל את המפרץ. בעקבות התגובות לפוסט הבנתי שעדיין רווחת הדעה שמפרצי תחנה הם חיוניים. לכן רציתי לעשות סרטון קצר שמספר למה ברחובות עירוניים לא אמורים להיות מפרצי תחנה בכלל, גם על פי התקנות וגם על פי ההיגיון. תחנות אוטובוס באות בשלושה טעמים. הסוג הראשון הוא תחנת מפרץ, תחנה שבה הכביש מתרחב ואוכל חלק מהמדרכה. הסוג השני הוא תחנת נתיב, תחנה שבה שפת המדרכה נשארת ישרה. והסוג השלישי הוא תחנת מבלט. זה מושג מוצלח שאושר לאחרונה על ידי האקדמיה. מונח מקובל אחר הוא אנטי-מפרץ. מבלט הוא ההפך ממפרץ. תחנת מבלט נקראת כך כי המדרכה בולטת אל תוך הכביש, וקוטעת את הרצף של רצועת החנייה ברחוב. אגב, מבלטים קיימים לא רק בתחנות. כאן לדוגמה, יש מבלט שקוטע את רצועת החנייה ומאפשר שדה ראייה טוב יותר לפני מעבר חצייה. מבלט כזה מאפשר חצייה הרבה יותר בטוחה של הכביש, במיוחד עבור ילדים, גם שדה ראייה טוב יותר וגם כביש צר יותר לחצות. אז לפני שמחליטים איזו תחנה עדיפה, בואו נשאל, מה המטרה? אנחנו נמצאים במשבר תחבורתי. הפקקים הולכים ומחריפים, והדרך היחידה לפתור את הבעיות שהם יוצרים היא להגדיל את הקיבולת של הכבישים, כלומר לעודד תחבורה ציבורית. זה אומר להפוך את התחבורה הציבורית למהירה, נוחה ומזמינה, לפחות כמו רכב פרטי אם לא יותר. לכן יש עיקרון מרכזי. מהירות התחבורה הציבורית חשובה יותר ממהירות רכב פרטי. זאת הסיבה שמקצים נתיבים ייעודיים לאוטובוסים. זאת הסיבה שמשקיעים מיליארדים ברכבת קלה. הסיבה שמפרצי תחנות קיימים היא כדי שהאוטובוסים לא יפריעו לזרימת התנועה המנועית. כדי להיכנס למפרץ, נהג האוטובוס צריך לנווט במדויק עד שפת המדרכה, ואחר כך הוא צריך לצאת ולהשתלב חזרה בתנועה. כל זה לוקח זמן, כל זה מאט את האוטובוס, וכל זה למה? כי רצינו להזרים מכוניות מהר יותר. בעצם, ברוב המקרים, זה לא רק לוקח זמן, אלא זה בלתי אפשרי. מספיק שמישהו עצר רק לרגע, לפרוק סחורה, והאוטובוס חייב להוריד נוסעים באמצע הכביש. אז בואו נסתכל על הטיעון הזה, שמפרצים אמורים לאפשר הזרמת תנועה. בואו ניקח את אותו רחוב הרצל הפקוק ברמת גן. עוברים פה אוטובוסים בערך פעם ב3 עד 5 דקות, וכולם עוצרים בתחנה הזאת. האוטובוס עוצר לכמה שניות וממשיך הלאה. הוא לא הגורם לפקק. אם אתם מחפשים את הגורם לפקק, אולי כדאי להפנות את המבט אל אלפי המכוניות שמסביב? בנוסף לתמרון הנדרש ולעיכוב הקבוע, מפרצים בתוך העיר הם נוראים לבעלי מוגבלויות, לילדים ולקשישים. מספיק שמישהו עצר לדקה לקנות משהו או לאסוף מישהו, האוטובוס כבר חייב לעצור באמצע הכביש. ובעלי מוגבלויות פשוט תקועים בלי תחבורה ציבורית. ילדים וקשישים צריכים ללכת על הכביש, ומי שבכיסא גלגלים פשוט נדפק. זה מרתיח. אבל רוב האנשים שחונים בתחנות לא חושבים על זה, וגם אין שום סיכוי שנחנך את כולם, זה פשוט בלתי אפשרי. אולי תשאלו על אכיפה. אין ולא תהיה בזמן הקרוב אכיפה רצינית נגד חנייה בתחנות אוטובוס. את רוב הרשויות המקומיות זה בכלל לא מעניין. אין להן שום אינטרס לאכוף את זה. רוב העיריות עושות הכל כדי לספק את הביקוש הבלתי ניתן לסיפוק לחנייה, גם כשזה פוגע בשאר הציבור. לא הרשויות המקומיות ולא המשטרה לא מתעסקות בכלל עם אנשים שחונים בתחנות, במיוחד אם זה רק פריקת סחורה. וגם לעיריות המעטות מאוד שכן אכפת להן, אין סמכות לאכוף חנייה באמצעות מצלמות. בתל אביב יפו למשל, אם מזמינים פקח, הוא יגיע חצי שעה אחרי שהרכב כבר נסע. אבל לאוטובוס יש חלון של כמה שניות להוריד את הנוסע בעל המוגבלות. האוטובוס לא יחכה לפקח. וגם אם, במקרה, אף אחד לא חונה בתחנה, תראו איך חלק מהתחנות מתוכננות. הריבוע הלבן הזה מיועד להעלאת נכים. אין שום סיכוי שנהג אוטובוס יצליח להתקרב למדרכה כדי להעלות נכה מהריבוע הזה. אי אפשר לפתור תכנון גרוע על ידי אכיפה. אז מה עושים? עושים תכנון טוב יותר, שלא ידרוש משאבי אכיפה מלכתחילה.
בואו נראה מה אפשר לעשות במקום מפרץ. הפתרון הוא תחנה שבה האוטובוס עוצר בנתיב שבו הוא נוסע ממילא. על פי ההנחיות של משרד התחבורה, תחנת נתיב מומלצת ברחוב שאין בו רצועת חנייה. האוטובוס ממילא נוסע ליד שפת המדרכה, ולכן יכול לעצור בנתיב ללא צורך בתמרון. תחנת מבלט מומלצת ברחוב שיש בו רצועת חנייה. רצועת החנייה נקטעת בכוונה, כדי שהאוטובוס יוכל לעצור בלי לסטות מהנתיב. תחנות כאלה, שנמצאות על נתיב הנסיעה, מאפשרות לאוטובוס להתעכב פחות בתחנה. הן גם מאפשרות התקרבות הרבה יותר מדויקת לשפת המדרכה. אבל מה עם התנועה ברחוב? הרי האוטובוס מעכב את התנועה. אני אצטט ממסמך ההנחיות של משרד התחבורה כבר משנת 2009. העובדה שעצירת האוטובוס בתחנה מעכבת לרגע את התנועה באותו נתיב, מהווה גורם הממתן את התנועה. הוא משרת באופן ישיר את העדפה הנדרשת ברחובות העיר לתחבורה ציבורית ולהולכי הרגל. בהנחיות המעודכנות משנת 2020 כתוב, תצורת תחנה בנתיב, ובמיוחד תצורת אנטי מפרץ, מה שהיום נקרא מבלט, ממזערות את הקונפליקטים בין משתמשי התחבורה הציבורית לבין הולכי הרגל ורוכבי האופניים. ולכן, כבר ב-2009 הנחה משרד התחבורה שברחובות עירוניים יש להעדיף את הרחבת שטח המדרכה לצורך מיקום התחנה, אנטי מפרץ. מצב זה נותן פתרון מיטבי לתפקוד המדרכה והתחנה גם יחד. ובעדכון מ-2020 נכתב, ברחובות עירוניים בהם קיימת רצועת חנייה, יש לעשות שימוש בתצורת אנטי מפרץ. ברחובות עירוניים ללא רצועת חנייה, יש לעשות שימוש בתצורת תחנה בנתיב. כלומר, כבר 12 שנה ההנחיות אומרות, אל תעשו מפרצים, אז למה היישום ברוב הערים לוקח כל כך הרבה זמן? יש כמה מקרים שבהם מפרץ הוא פתרון סביר. דיברנו על רחובות עירוניים, אבל בדרך שמיועדת להזרמת תנועה במהירות גבוהה, מפרצים זה פתרון טוב. אנחנו לא רוצים שהאוטובוס יעכב תנועה שנוסעת ב-70 או 90 קמ"ש. בדרך כלל גם יש שם מקום למפרצים ארוכים שהאוטובוס יכול להיכנס אליהם בנוחות. עוד מקום שבו מפרץ יכול להתאים הוא בנתיב תחבורה ציבורית בלעדי, שבו עוברים אוטובוסים בין עירוניים רבים שעלולים לעצור להרבה זמן, ואנחנו לא רוצים שהם יעקבו אחד את השני, או שלא כל האוטובוסים עוצרים בתחנה. אבל זה יוצא מן הכלל. וגם אם נתיב מסומן כנתיב תחבורה ציבורית בלעדי, מה בעצם מפריע לאנשים לחנות בו? רק לרגע. אני לא חונה, אני רק פורק סחורה. כמובן שגם כשעושים תחנות מבלט על פי התקן לא הכל ורוד. עדיין יימצאו אנשים שיחנו בחניה כפולה ליד התחנה או ממש בתחנה עצמה. אז לפעמים עדיין נדרשת אכיפה, וגם נדרש תכנון טוב יותר. אבל גם אם זה לא מושלם, זה עדיין עדיף על מפרץ. מפרצי תחנה נותנים עדיפות לתנועת רכב פרטי ומסחרי על חשבון התחבורה הציבורית. וגרוע מכך, הם מסכנים ילדים וקשישים בהליכה על הכביש, ומונעים באכזריות מבעלי מוגבלויות את היכולת להתנייד. הם דורשים אכיפה קשוחה בכל שעה של היום, כדי שהתחנה תוכל בכלל לתפקד. אשמח אם תספרו לי בתגובות מה אתם חושבים. מסכימים? לא מסכימים? מה מצב התחנות בעיר שלכם? וגם אשמח אם תרשמו לערוץ. ועד הפעם הבאה, ביי!